את ה-X שמתאים לכך שההתפלגות המצטברת עד אליו היא 25%. זאת אומרת, אם זאת ההתפלגות הנורמלית, נכון? איפה נמצא הערך שעד אליו 25%? באיזה אזור? פה. חלק השמאלי, מן הסתם, כי עד אליו 0.25. אוקיי? זאת אומרת, דרך אגב, פה זה 0 אם אנחנו עוסקים בציון התקן, וכשאנחנו מעבירים את זה ל-X, בעצם התוחלת הרי היא 10, אז התוחלת היא במרכז. פה. אוקיי, יפה. אנחנו צריכים למצוא את ה-Z שנמצא כאן. אנחנו צריכים למצוא את... את ציון התקן של 0.25. מהו ציון התקן על פי התולה של 0.25? איך? 0.67. ציון התקן שמתאים להסתברות של 0.25. ציון התקן שמתאים להסתברות של 0.25. 0.27, 26, 25. זה הערך שהכי קרוב. זאת אומרת, אנחנו צריכים את ציון התקן של 0.67. ציון התקן שמתאים להסתברות... מה? 25-14, סליחה. 67. אוקיי? 25-14, זה הכי קרוב. כלומר, אנחנו צריכים, ציון התקן הוא 0.67. עכשיו, נשים לב, ציון התקן שנמצא בצד שמאל, במינוס. למה? כי זה בצד שמאל של ההתפלגות. זאת אומרת, ציון התקן פה הוא מינוס 0.67. עכשיו, נחזור חזרה. לטבלה, זאת אומרת, הציון תקן פה הוא מינוס 0.67, ומהו ה-X? פשוט נחזיר אותו על פי הנוסחה. X פחות 10 חלקי 3 שווה למינוס 0.67. נחלץ עם פה את ה-X, נקבל את התוצאה. 3 כפול מינוס 0.67 זה 2, נכון? מינוס 2. 3 כפול 2 שליש. X מינוס 10 שווה למינוס 2. מינוס 0.67 זה הכי קרוב למינוס 2 שליש. אז למה ב-0 נקודה... מינוס 2, אז X שווה ל-10 פחות 2 שווה 8. תוצאה היא 8. זה ציון הגלם. תוצאה כאן היא 8. אם זאת ההתפלגות הנורמלית, שהמרכז שלה הוא 10, אז עד הערך 8 יש 25% בהתפלגות. אותו רעיון, רק הפעם איפה זה 0.60 נמצא? לא, לא ידעתי, בגלל הטבלה זה עד חצי, אז איך אני... מצטברת עד אליו היא 0.60, אז איפה נמצא 0.60? בואו נעשה אותו בצבע אחר, כדי שלא נתבלבל בסעיף הזה. אוקיי? איפה? אחרי אפס, נכון. זאת אומרת, הערך כאן, זה הערך שעד אליו 0.6. אוקיי? יש לי Z ויש לי X. אוקיי? איך נמצא את ה-Z הזה? Z, זה ציון התקן שמתאים לכך שה-0.4 מעליו. ציון התקן כאן, ה-Z הזה. כי מעל 60, מעל 50%. עד אליו 0.6, זאת אומרת הוא חייב להיות בצד ימין. כי עד אליו יש 60%. כי עד הנקודה הזאת יש 50%, אז הוא חייב להיות בצד ימין. אבל אין בטבלה 0.6, 0.4. נכון, נכון. רגע, אנחנו עכשיו מבינים שזה ציון התקן הזה, זה ציון התקן
ש-0.4 מעליו. 40% מעליו. אם 0.6 עד אליו, אז 40% מעליו. הולך לטבלה של, של האקסל, או שיש לי פה איזה פה. איפה הערך שמעליו 0.4? 4.013. זה. אוקיי? זאת אומרת, זה ציון תקן. הוא 0 נקודה כמה? 25. זה... כי זה בטא מ-0.60 ל-0.40. אוקיי, נחזור. אז אני צריך את ציון התקן. אני צריך את... פה. ציון התקן הזה ואת ה-X הזה. זה ציון תקן שעד אליו, מצטברת עד אליו. עד אליו 60%, נכון? עד אליו 60%. אז בהכרח כמה יש מעליו? טבלה הרי נותנת לי רק את הצד שמעל. זאת אומרת, מעליו יש 0.4. ואז, אם אני אמצא את Z של 0.4 בטבלה... אז זה קצת אחד פחות. לא, אחד פחות. למה אחד פחות? 0.25. ציון התקן ש-40% מעליו הוא 0.25. רגע. 25, שני. אז אני יכולה לבדוק. 25% וזה לא ייתן לך כלום. את צריכה כל פעם לארגן או לקמבן את הדברים כך שזה יסתדר על פי הטבלה שישנה. יש לך טבלה שאתה לך משהו מסוים. ובאופן עקרוני, לפעמים זה יהיה לך straight forward ישר, ולפעמים אתה צריך לעשות איזשהו סוג של מעקף בשביל לקבל את התוצאה. לפעמים, אוקיי? Okay? אז Z של 0.4 הוא 0.25. מהו ה-X? מפה יחסית, זה לא כך, כאילו אפשר לחלץ את ה-X. X פחות 10 חלקי 3 שווה 0.25. אז מהו X? X שווה 10 ועוד 3 כפול 0.25. 10.75. זה הערך. 10.75. זה הערך, על פי ההתפלגות הנורמלית שהתוחלת של ה-10, זה הערך X שעד אליו 60%. כלומר, מעליו 40%. למשל, סעיף 3ה זה בדיוק אותה שאלה דומה. מהו הגובה שנחקר שעד אליו 60% מהמקרים? זה בדיוק מה שעשינו כאן עכשיו. 3ה, סליחה, אתם לא רואים את זה. אני רואה רק על המחשב. 3ה, מהו הגובה שנחקר שעד אליו 60% מהמקרים? זה אותו דבר. בעצם אני מוצא את ה-Z של 0.4 ומחלץ על פי ההתפלגות את ה-X. אותו דבר. סעיף ד', ההסתברות שגובהו של גבר מסוים הוא בין לבין, סימטרי ציר ממוצע היא 0.75 השלם. מה מבקשים איתנו כאן? מה בעצם מבוקש כאן? מה צריך להשלים? את שתי הנקודות האלו, נכון? נקרא להם לצורך העניין x1 ו-x2. שני ערכים. זה גובה מסוים, נכון? בין גובה סתם 1.70 מטר ל-1.80 מטר. לא יודע, תכף נראה. בין 1.60 מטר ל-1.90 מטר, לא יודע? זה ה-X1 ו-X2. אוקיי? עכשיו, אז כרגיל נסרטט את ההתפלגות הנורמלית. הפעם התוחלת היא כמה? 179. עכשיו, יש לי פה שתי נקודות, X1. ו-X2, שמה אומרים לי? מה שווה? כן, אחרת באופן תיאורטי ישנם אינסוף מקומות שאפשר לשים 75%. אפשר לשים את זה ככה, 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 אפשר לשחק עם זה. אז לכן זה סימטרי מסביב לממוצע. זאת אומרת,
שכאן יש לי 75%, כלומר 0.75, ואני יודע, מכיוון שאני יודע שזה סימטרי, אז בהכרח השטח מכאן לכאן כמה? 12.5, כלומר חצי מ-0.25. 0.125, ופה גם 0.125, כי זה סימטרי. נאמר לי שזה סימטרי מסביב לממוצע. אם סימטרי, זה חייב לעמוד בשתי נקודות שהן בדיוק במרחק זהה מהאמצע. כלומר, השטח שהן שולחות ומשאירות לימין ולשמאל הוא אותו שטח. אלו הם רק תנאי הבעיה, עוד לא פתרנו כלום, אז רק להבין את תנאי הבעיה. אני חושב שמי שנתקע עם השאלה הזאת, נתקע בשלב הזה. זה הערכתי. מי שכבר הבין את זה מפה, זה יחסית פשוט לפתור. אז לכן, אני אשמח אם מישהו יעלה, ישאל איזושהי שאלה לגבי זה, זאת אומרת, איך, או שפשוט ראו את הסעיף ולא היה מושג איך להתמודד עם זה. בין לבין. מה? בין לבין. זה היה באוויר מדי. כן? זה היה כאילו, לא מבינים בכלל מה רוצים כאן. אוקיי, בסדר. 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 לא, זה צפיתי, זה ידעתי שזה סעיף לא פשוט. למבחן ההסתברות שהשאלה כזאת תהיה. סיכוי יחסית נמוך, לא גבוה. עדיין יש סיכוי, זה הסתברות. אוקיי? אוקיי? ועכשיו כשזה נתון כאן, אז מן הסתם זה יותר סביר לפתור את זה, נכון? מן הסתם זה לא צריכה לעבוד מפה בעיה. פשוט לחלץ את ה-Z של 0.125 וכן הלאה. אפילו למעשה, מבחינה טכנית, מכיוון שזה סימטרי, מספיק שנמצא צד אחד, הצד השני כבר ידוע כי זה בדיוק אותו מרחק. אם נמצא צד אחד, נדע גם את הצד השני, אפילו לא צריך לחשב אותו במיוחד מחדש, פשוט נבחין. כי זה סימטרי. המרחק של זה מכאן, של X2, כמו המרחק של X1. מספיק שנמצא אחד מהם בשביל לדעת את הנקודה השנייה. Z, תוציאו בטבלה אתם, Z של 0.125, כמה הוא? כמה? 1.15. אוקיי, אין מה לעשות, שלושה אנשים הכריעו את הכף, אנחנו נלך על פי הרוב. אז זה 1.15. זה ציון התקן, לא נורא, זה באמת שולי. אוקיי? אז בעצם ככה, X2 פחות 179 חלקי סטיית התקן היא 5, נכון? סטיית התקן היא 5, חלקי 5 שווה ל-1.15. X2, X1, יכול להיות X ו-Y, לא משנה, A ו-B, זה שמות כלליים. מציבים איזושהי משוואה קטנה עם נעלם אחד, אוקיי? כמה זה יוצא? X2? שווה 5 כפול 1.15, זה 5.75, אז זה 179 ועוד 5 כפול 1.15, שזה אמרנו 5.75, זה יוצא 184.75. אם לא טעיתי על הבוקר, אז זה צריך להיות התוצאה. 184.75. זה ה-X2, 184.75. אז איך נמצא את X1? נכון, 179, כי הערך הזה פה שסימנתי בכחול, זה בעצם 5.75, וגם לפה זה 5.75 כי זה סימטרי. אז בהכרח, X1 הוא 179 מינוס 5.75, שזה 173.25. מינוס 55, אבל כאילו, התוחלת היא 179, לא יכול להיות גובה כללי במינוס, זה פתאום הפרש הוא במינוס. אתה צודק, לפה מה שכתבתי פה בלוח. כן, לקחתי את זה רק נומינלית, כמרחק, נכון. זה בצד שמאל זה במינוס, ופה זה במינוס. אפשר לסעיף ו' בשאלה 3,
באו גובו, בואו נעשה את סעיף כמו שאני רואה, יש איזושהי תחושה שאומנם התחלנו באיזו שאלה אחת, אבל כאילו יש איזשהו סוג של מרחב קצת יותר עמוק מתוך זה. בואו נעשה את סעיף ו. מהו גובו שנחקר שעד אליו 10% מהנבדקים? אוקיי, בואו נראה איך אנחנו מתמודדים כזאת שאלה. מהו גובו שנחקר שעד אליו נמצאים 10% מהנבדקים? דרך אגב, בהתפלגות, איפה צריך להיות אותו נחקר? עכשיו פה בסרטוט, פה, תשאיר את אפילו אותו סרטוט, איפה צריך להיות? מתחת ל-X1, מעל 179, מעל X2, איפה צריך להיות אותו? נקרא לו X3 עכשיו, אוקיי? נעשה, נקרא לו X3. בסדר? נעשה אותו באדום. גובה שנחקר, זה בעצם X3. אנחנו מחפשים את X3. לא משנה, יכולתי לקרוא לו כל תוצאה שהיא. איפה הוא, אתה אומר? פה. איפה שהוא פה. נכון. פה צריך להיות X3. גובהו שנחקר, או שנבדק, או של גבר, שעד אליו 10% מהאנשים. זאת אומרת, שהשטח ממנו לקצה הוא 0.1. נכון? עד כאן? זה בסדר? יפה. עכשיו, מה אנחנו צריכים שימצוא את X3? נמצא את ציון התקן שמתאים ל-0.1, ונעביר אותו לערכי X. נציב משוואה עם X ונעביר אותו לערכי X. זה מה שצריך לעשות. נמצא את ציון התקן שמתאים ל-0.1, ונעביר, אוקיי? אז בואו נתחיל. Z של 0.1, מהו ציון התקן של 0.1? 0.128. לא, 0.128. לא? 1.28. ציון התקן, רגע, הוא 1.28. עכשיו, אבל מה ציון התקן שיהיה פה בצד שמאל? במינוס, תשים לב. הרי הטבלה נותנת לי רק את הצד הימני. אני צריך את ציון התקן של הצד השמאלי. זה עוד נקודת מעבר שלפעמים תלמידים הולכים בה לאיבוד. אוקיי? אז אני, כן, אעצור שנייה. ולכל מי שזה לא לגמרי ברור, נחזור עוד פעם. אנחנו היינו צריכים למצוא קודם כל את ה-X שעד אליו 10%. אמרתי, נמצא את ציון התקן שמתאים ל-10%. ראינו בטבלה 1.28. יפה. עכשיו, בשלב הבא, שיפים במכשלה עבורכם, צריך להעביר אותו למינוס. ולמה? כי בעצם זה ציון תקן של צד שמאל. זה ציון תקן של צד שמאל. ציון תקן של צד שמאל חייב להיות במינוס. אוקיי? הטבלה נותנת לי, להזכיר עוד פעם, הטבלה נותנת לי רק את Z של צד ימין, של איזשהו מספר, נקרא לו אלפא. אוקיי? נותנת רק את צד ימין. עכשיו, אם אני צריך איזשהו Z של שהאלפא, המספר שלו מצד שמאל, אז הוא בהכרח יהיה שלילי. יהיה מבחינת ערכו המוחלט, יהיה אותו כמו Z של זה, אבל הוא בהכרח יהיה עם סימן שלילי. בסדר? לא לשכוח. אחרת אתם תקבלו בלבול. גם אם תפתרו ותסתכלו שנייה אחת התוצאה ותראו האם היא make sense, תראו שיש איתה בעיה. אם תפספסו בקטע של כיוונים, תראו שיש עם זה איזשהו סוג של בעיה. אוקיי? ואז, עכשיו, אז אנחנו נציב. מינוס 1.28 שווה ל-X3 פחות 179 חלקי 5. כמה זה יוצא? 5 כפול מינוס 1.28, 6.4. חושב, מינוס 6.4. נכון? כן? אוקיי. אז זה X3 שווה ל... נעביר 179 צד. 179 מינוס 6.4. זה יוצא 176
2.6. זאת התוצאה. 172.6. אם הייתם עושים פה פלוס, מן הסתם, הייתם מקבלים שהגובה הוא מעל 179. אמנם זה הסימטרי לצד ימין, זה הערך שכאן. הייתם מקבלים, הייתם מוסיפים 6.4, הייתם מקבלים 185 נקודה משהו. אז זה הגובה שמעליו 10%. זה לא הגובה שעד אליו 10%. אוקיי. יכולת באופן עקרוני למצוא את ה-X שמתאים ל-10% האלו? לא, למה 40? הלכת על 0.40 לכאן. הטבלה נותנת, שים לב, רק את הזנב הימני מעל ערך חיובי. אם חשוב לרשום את זה, את הזנב הימני שמעל ערך חיובי. זה, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה. עכשיו, צריך לראות מה נתון לך בשאלה, ואיך אתה עושה את המעבר בשביל לקבל את זה, אוקיי? את הזנב הימני של הערך, כלומר, את השטח, טבלה מחברת בין השטח מצד ימין של ציון תקן חיובי. זה מה שנתן הטבלה. בפנים יש את השטח, הסתברות, ובשולי הטבלה, בעמודות ובשורות, יש את ציון התקן החיובי, בסדר? זה מה שהטבלה נותנת. לא הגיוני. מה יצא לך בתשובה? אחרי זה צריך לעשות איזה משהו, אחד פחות משהו, כאן. על הערכה שלי בטח עשית איזשהו סוג של תוקפים הציון תקן. בואו נעשה את זה, בואו נעשה עוד אחד, אוקיי? יאללה, בואו נעשה את זה. גם אם אפשר לחדד את העניין של האחד פחות. אחד פחות? כאילו, כשאתה אומר אחד פחות, זה נשמע אחד פחות, רק כשמדובר על היבטים של הסתברות. עכשיו תלוי. כל פעם שאני רואה את זה, אחד פחות. אין דבר כזה כל פעם שאני רואה משהו, אני אעשה אחד פחות. בחיים זה גם לא עובד. לא, אני רוצה, למה אני אומר? אני אומר, אתה צריך לקרוא את השאלה, אפילו לשים את השרטוט, לראות מה מבקשים לך, האם מבקשים לך שטח, האם מבקשים לך איקס. יש שתי בקשות שאפשר לבקש לך. או שטח, שזה הסתברות, כלשהי. לא משנה מאיפה תבקש אותה. או X, או שאפשר, או שהשאלה פה, תסתכל, פה זה שאלה על שטח, מהו אחוז? פה זה שאלה על X, מהו גובהו? מהו גובהו? שאלה על X, אוקיי? פה מהו גובהו? מהו גובהו? כל אלה שאלות על X, רק זאת השאלה על אחוז, אוקיי? עכשיו, איך אתה באופן עקרוני מוצא? לפעמים נתון לך אחוז ואתה מוצא את ה-X, לפעמים נותנים לך את ה-X ואתה נדרש למצוא את האחוז. זה המשחק שיש, אוקיי? עכשיו, לפעמים בדרך למצוא כל אחד מהם, אתה תבוא דרך האחד פחות, תלוי מה הנתונים שישנם ומה מבקשים. אתה מבין מה אני רוצה להגיד? אני לא רוצה שתגיד לי מתי עושים אחד פחות, אז מבחינתי זה לא רלוונטי. מתי אחד פחות, מה זה ש... כעיקרון, יש לך פה שני דברים שאפשר לבקש. או את האחוז, כלומר הסתברות, או את ה-X. ובהינתן האחד, אפשר להגיע לשני. בסדר? אז בואו נתמודד עם השאלה אותי, מה הגובה שנחקר שעד אליו 60% מהמקרים? אוקיי, יפה. אז עכשיו, איפה אמור להימצא? דווקא אני שם את זה על אותו סרטוט, אני מקווה שזה לא יותר מדי. אמור לכם, איפה נמצא, נקרא לזה X4, גובה שנחקר. X4, נשים אותו בכחול, אוקיי? X4, איפה הוא נמצא, אותו X4? אבל האם מעל X2? לא. יפה. מבחינתי, מהרגע שאתם מבינים את זה, זה כבר מחצית הדרך לפתרון. אתה מבין איפה בן אדם ממוקם באופן יחסי. אחר כך זה עניינים טכניים יותר, אני מסכים, זה פחות נוח, כאילו, לעשות ככה, לעשות ככה, זה פחות נוח. וזה עניינים טכניים. X4 נמצא כאן, אוקיי? X4, סליחה, נמצא כאן. מהו גובהו שנחקר? שעד אליו 60%, אוקיי? עכשיו, איך נמצא אותו?
אם עד אליו 0.6, הטבלה לא נותנת לי את העד אל. נותן עד אל למינוס, אבל זה מן הסתם יהיה לו ציון תקן חיובי, כי הוא מעל ה-50%. נכון? אז איך יהיה לי נוח למצוא אותו? 0.4. נכון? כי מעליו יש 0.4. אוקיי? אז נמצא את Z של 0.4. עשינו את זה קודם. 0.25. ואז נציב. 0.25 שווה ל-X פחות 179 חלקי 5. נכפיל את המחנה, 5 כפול 0.25 זה 1.25, ואז X שווה 179 ועוד 1.25, שזה יוצא 180.25. זאת התשובה, X4. זה היה בסדר? אז איפה הייתה טעות טכנית? כן? בהצבה. בהצבה, אוקיי, בסדר. לא נורא. בסדר. לי חשוב באמת, מעבר לחלקים הטכניים של הפרנת הטבלה, זאת אומרת, שתדעו למקם שאתם מקבלים משהו מסוים, לדעת איפה הוא ממוקם באופן. זה מה שההתפלגות הזאת עושה, כלומר. חלק מסוים, כל הסטטיסטיקה עוסקת הרי בהיבטים של השוואות, השוואות, מציאת מיקום יחסי וכן הלאה. זה מה שחשוב לי באמת מתוך כל זה שתמצאו, שתדעו פחות או איפה הדברים ממוקמים. אחר כך לפעמים, קורה לפעמים שמבחינה טכנית מפספסים, דרך אגב, אם אתם עושים טעות עקרונית, אתם צריכים למצוא אותה. זאת אומרת, אם למשל מישהו פה מסיבות כאלו ואחרות לקח, לא יודע מה, מינוס 0.4 וכן הלאה, היה מקבל שה-X הוא מתחת 79. זה אני מצפה שבבקרה שלכם על מה שכתבתם, תראו שזה לא יכול להיות. לא יכול להיות אם ציון הטק, אם הבן אדם הוא עד אליו 60%, כלומר הוא מעבר לממוצע, לא יכול להיות התוצאה שלו, תצא מתחת לממוצע, לא יכול להיות. זה אני מצפה שתסתכלו בתוצאה, תמצאו שיש טעות, אוקיי? לעשות איזשהו סוג של בקרה של מה שכתבתם, לראות אם זה מסתדר, אוקיי? מהו אחוז הגברים שגובה מעל 185? אוקיי. את יודעת מה? אני לא אעשה אפילו 3א, אבל בואו נסתכל על זה פה. מהו אחוז הגברים? בואו נסתכל, כבר יש לנו כבר כמעט את כל הערכים של ההסתברות. כמה צריך להיות? מעל ה-184. יפה! הוא חייב להיות מעל ה-184, כי מעל 184 יש 12%. אבל מבקש את האחוז. מהו אחוז הגברים שגובה? בסדר, אבל האחוז הזה צריך להיות קטן מ-12.5. חייב להיות, נכון? שגובה מעל 185, מן הסתם נמצא פה, זה גם די קרוב, 184.75 ל-185, תראו שזה לא הרבה, לא הרבה מתחת ל-12.5%. מציבים את ה-185 כן, כן. זה יהיה מספר שמאוד קרוב ל-12.5. אפשר לסדוק את זה, א', אוקיי? אז ככה, 185, נחשב את ציון התקן. 185 פחות 179 חלקי 5, כמה זה יוצא? 6 חלקי 5, 1.2, נכון? אם לא... יפה, אוקיי. אז כמה הוא? 0.1151. פי של Z גדול מ-1.2, כמה אתה אומר? 1.1151. 1.151, אוקיי. 11.5%. זה? למשל, הערכה הזאת יותר חשובה אפילו מהחישוב הטכני. באמת, כי טבלה יש בעניינים של לפעמים אתה מתבלבל בחילוץ הערך וזה, זה לא כך נורא מבחינתי. זה להבין איפה הוא צריך להיות ממוקם באופן יחסי. העומדנות הזאת יכולת לעמוד ולהעריך היא יותר חשובה לי מבחינת תהליכי למידה מאשר התוצאה בפועל. לכן אני חוזר, פחות אוהב להגיד את הכללים הטכניים, אם זה ככה, תעשו ככה, אם זה ככה, תעשו ככה, אלא להיות מסוגלים לראות התפלגות, לראות תוצאות ולהבין בעצם את הקשר בין תוצאה נומינלית, תוצאה מספרית, לסיכויים, לאחוזים, איך זה מתחבר. בין תוצאה של ערך ומיקום יחסי שלו. הוא גבוה, הוא נמוך, הוא מתחת, הוא במרכז, הוא קיצוני, הוא חריג.
זה מה שחשוב לי, כאילו, שתהיו מסוגלים לראות. טוב? שש פתרנו כמעט הכל, לא? כל שיעורי בית. אחר כך רונן יגיד, היו תוצאות, היה תרגיל טוב. מה? טוב. בסדר? אפשר לצאת משיעורי בית? כן? יאללה, תודה רבה. ואנחנו... לא מבחנים סטטיסטיים. אפשר למחוק? כן? עכשיו. למעשה אנחנו מתחילים להתקרב ליישומיות של מה שלמדנו ב... נקרא לזה שניים, שלושה שיעורים אחרונים, שזה התחיל מהסתברות והתפלגות נורמלית וכו'. בעצם כל החומר הקודם נלמד כדי שנוכל לעסוק באיזשהו רובד שהוא בנושא שנקרא העסקה סטטיסטית. היכולת ללמוד מתוצאות של מדגם על כלל האוכלוסייה. העסקה סטטיסטית זה פרק שעוסק בשיטות לקראת מסקנות תוצאות המדדים במדגם על ערכי המדדים באוכלוסייה. רק לצורך ההבהרה, כן? אנחנו 39, מי שלא שם לב. סטטיסטי ברמה העקרונית זה מדד שמחושב במדגם, למשל איקס גג או אס כובע, ופרמטר, כך זה נקרא, לפחות בבחינת השפה של הסטטיסטיקה, מדד שמחושב באוכלוסייה, למשל תוחלת וגם זה סטיית תקן, בעלי אותה משמעות. מי זה בעצם ממוצע של כל האוכלוסייה, ממוצע תיאורטי. סיגמה זאת סטיית התקן של כל האוכלוסייה. וכאשר אני רוצה לבצע העסקה סטטיסטית, זה בעצם חלק מתהליך. יש לי להניח איזושהי אוכלוסייה כלשהי. אני יודע מה, עושים לצורך הדוגמה. נניח ואני עוסק בכל תלמידי המכללה למנהל בתואר השני. אוקיי? אוכלוסייה כלשהי. איך זה כמה, לכל דורותיהם, כמה אלפים של אנשים, נכון? עכשיו, ואני מעוניין לצורך העניין, נניח, להעריך את רמת השכר שלהם, שזה יהיה לי משתנה כמותי, נכון? סתם, לא חייב להיות, אבל... אז יש איזושהי אוכלוסייה שמן הסתם יש לה איזושהי תוחלת, יש לה איזשהו ממוצע של שכר. אם אני יודע אותה, לא יודע אותה, זה לא משנה, אבל יש איזשהו ממוצע של שכר, ויש לה גם... סטיית תקן, כלומר יש פיזור, יש חלק שמסתכרים ככה, מסתכרים אחרת. עכשיו, אני מתוך אותה אוכלוסייה שולף מדגם. לצורך העניין, נניח ואתם קבוצת מדגם. מדגם טוב, זו שאלה, מייצג, עוד שאלה. יש כל מיני שאלות על תהליך הדגימה. ברור, אנחנו לא ניכנס, לא נוכל להיכנס במסגרת המרחב שקיים לקורס בסטטיסטיקה, להיכנס גם לתהליכים של חקר, של דגימה וכו'. וברמה העקרונית, בוא נניח שהמדגם הוא טוב ומספיק מייצג מדגם מקרי. אז דגמתי קבוצה קטנה, נכון? קבוצה קטנה של מספר אנשים. עכשיו, זה תהליך של מדגם. הגודל שלו הוא N, מספר נבדקים, ובמדגם, גם פה אני דוגם לזה, ואני בודק מה ממוצע השכר של האנשים שנמצאים כאן. יש פה ממוצע שכר כלשהו, אני אשים את זה רק בחוץ, X גג, וסטיית תקן. נכון? אלו הן תוצאות המדגם.
הם נקראים סטטיסטיים. ואלו הם תוצאות או מדדים של אוכלוסייה נקראים פרמטרים. עכשיו, אני עושה את המדגם הזה, לא רק בשביל לעשות מדגם ולהגיד, סבבה, עשיתי מדגם, אלא אני רוצה אחר כך לעשות איזשהו פי, לדעת מזה להקיש על האוכלוסייה. פה נמצא תהליך העסקה. אני רוצה ללמוד מהקבוצה הזאת על הכלל. הרי לא סתם עשיתי מדגם בשביל העיניים היפות של מישהו. עשיתי את זה כדי אני רוצה ללמוד משהו ממנו, מהקבוצה הקטנה. אני רוצה להשליך על כולם. נכון? זה כדי שכך עושים מדגם. למה עושים מדגם בכל הסקרים שמפרסמים מדי פעם? כן? כי אנחנו רוצים לדעת משהו על כלל הציבור. מה הציבור חושב בעניין מסוים. אנחנו עושים מחקרי שוק בשביל לדעת, למשל, לאיזה סוג של פלחי אוכלוסייה כדאי לנו לשווק את המוצרים שלנו וכן הלאה. נכון? אנחנו לא עושים את זה רק בשביל לעשות את הקבוצה הקטנה. עכשיו, פה, בשלב הראשון שבו אנחנו נמצאים, יש כרגע איזשהו סוג של אבן נגף, כי הרי אין קשר. איך אנחנו יודעים שמה שקורה כאן זה בדיוק מה שקורה כאן? זה לא ברור, נכון? ברור שה-X גג הוא לא בהכרח מיו, נכון? אולי אקראית הוא כן, אבל מי הרוב לידי שכך זה, נכון? ברור שאני כתבתי, עשיתי פה בכוונה קו מקווקו, כי זה מה שאני רוצה, אבל עדיין, אנחנו ממש בשיעור הראשון מבחינתנו, מבחינתי, לא ברור איך אנחנו יכולים להסיק. כי תיאורטית, ברגע שאני לוקח פה קבוצה, יהיו לי הרבה מאוד ממוצעים, נכון? כל מיני תוצאות יכולות להיות לי. עכשיו, צריך שיהיה איזשהו קשר, קשר כלשהו, קשר אפילו מתמטי כזה או אחר, או קשר שמתבטח רק בסטטיסטיקה, בין תוצאות המדגם לאוכלוסייה. אם אין קשר, אין לי אפשרות לעשות שום הסקה. אין לי אפשרות ללמוד מהקטן. צריך שיהיה איזשהו קשר. והקשר הזה יתבטא בכותרת שכתבתי פה, שנקרא התפלגות הדגימה של איקס גג. אוקיי. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, כשאני עושה מדגם, מן הסתם אני עושה מדגם אחד, ולכולם ברור שאם אני אדגום הרבה מאוד פעמים, אני אקבל כל מיני ממוצעים, נכון? אם אני דוגם הרבה מאוד פעמים, אני מקבל, כל פעם אני מקבל ממוצע, אני רק אעשה את זה באופן, אני מקבל כאילו כל פעם סדרה שמקבל ממוצעים. קבוצה של ממוצעים. עכשיו, לקבוצה הזאת, שהיא קבוצה תיאורטית, היא לא קבוצה קיימת, כי אני לא דגמתי אינסוף פעמים, לא דגמתי הרבה מאוד פעמים. אבל לקבוצה הזאת, לתכונות שלה, יש קשר לאוכלוסייה. אז ככה, אם אוכלוסייה כלשהי דוגמים אין ספור פעמים, מדגם בגודל N, ובכל פעם רושמים את הממוצע, מתקבל את סדרת הממוצעים. סדרה אינסופית גדולה. עכשיו, מן הסתם לאותה סדרה, יש לה איזושהי תוחלת, יש לה שונות, נכון? יש לה שונות, זאת סדרה. כל קבוצת נתונים יש לה מרכז ויש לה שונות, כמו כל דבר, ויש לה גם צורת התפלגות. ומה שכתבתי פה, בכתב של הסטטיסטיקה, אפשר לתרגם את זה בעברית, עברתי ככה. אם ה-X המשתנה, האוכלוסייה, היא נורמלית, אם פה קבוצת הנתונים נראית כהתפלגות נורמלית, נראית ככה. אם קבוצת הנתונים פה נראית כמו התפלגות נורמלית, שיש הרבה במרכז ומעט בקצוות, אז מה זה אומר שה... סדרת המוצאים, מה תהיה? סדרת המוצאים תהיה מה? גם נורמלית. גם תהיה מתפלגות נורמלית. זה לא כל כך ברור. אני אומר את זה בלי הוכחה כלשהי. צריך להאמין לי שזה נכון. אוקיי? גם סדרת הממוצאים תהיה עם מתפלגות נורמלית. כלומר, יהיו הרבה ממוצאים שיהיו קרובים למרכז ומעט בקצוות. אוקיי? חוזר עוד פעם. אם האוכלוסייה, באותה כרגע צבעתי בצבע כחול, האוכלוסייה מתפלגת נורמלית,
אם השכר של כל אנשים שלמדו תואר שני מכלל המינהל מתפלג נורמלית, ושלפתי איזשהו, שולף הרבה מאוד מדגמים, אז ממוצעי השכר של הרבה מאוד מדגמים שאני אשלוף, יתפלגו גם נורמלית. יפה, כמו הטבלה, נכון. נכון. עכשיו, לא רק זה, יש פה עוד דברים שכתובים, אתם לא זוכרים את הכתב הזה, אני אזכיר. זה אומר ש-X מתפלג נורמלית עם תוחלת ושונות. עכשיו, מה זה אומר לגבי סדרת הממוצעים? סדרת הממוצעים מתפלגת נורמלית עם מה? עם אותה תוחלת. זה עם אותה, זה מה שחשוב להעביר, זה לא לגמרי אינטואיטיבי, אני תכף אגיד לזה שום מילה, אבל היא מתפלגת עם אותה תוחלת. כלומר, המרכז פה, אם אני לוקח את המרכז, המרכז פה, הנקודה פה, היא הנקודה, מי הוא? אותה נקודה, אותו ערך. עכשיו, אני לפעמים נותן איזשהו סוג של הסבר אינטואיטיבי לכך, למה זה עם אותה תוחלת. נניח שיש לי אוכלוסייה של סתם 1,000 אנשים, אוקיי? ואני כל פעם לוקח מדגם של 100, מדגם של 100, מדגם של 100 או של ממוצע. אז הממוצע של כל הממוצעים, מן הסתם, ישווה לממוצע של האוכלוסייה. זה סוג שם של הסבר מילולי, למה זה ככה, זה בלי להוכיח את זה, אוקיי? כי זה בעצם הממוצע של כל הממוצעים האפשריים של המדגמים. אז מן הסתם זה ישווה לממוצע הכללי. אוקיי? יפה. עכשיו, השונות אבל, לא יודע אם זה ברור לכם מתוך הכתב, השונות היא לא סתם שונות של כל האוכלוסייה, היא השונות חלקי מה? N, שזה גודל המדגם. המדגם שלקחתי, ה-N שלקחתי פה, קבוצת הדגימה, שאני לוקח מדגמים בגודל N, אותו גודל. Okay. מה זה אומר? זה אומר באופן עקרוני, זה אומר, תראו, אם המדגם שלי היה בגודל נבדק אחד, אז מה היה קורה? אז היינו מקבלים פה את אותה התפלגות כמו כאן, נכון? אבל אם המדגם שלי בגודל 100, אז מה קורה לסדרת הממוצעים? היא מה? היא יותר מכונסת, היא יותר צרה, היא יותר הומוגנית, וגם פה יש איזשהו היגיון, כי ככל שאתה דוגם קבוצה גדולה יותר, אתה מצפה שהממוצע יהיה קרוב לתוחלת, וסדרת הממוצעים תהיה משונות קטנה. עברתי הרבה משפטים ארוכים, אני אחזור, כן, אוקיי? אז זה עוד פעם. ברור לי. אני עכשיו מנסה להבהיר את המונח של השונות של התפלגות הדגימה. אמרנו ככה, יש לי תיאורטית סדרה של הרבה מאוד ממוצעים, ויש לה תוחלת, שזה מיו, ויש לה שונות. שונות מייצגת הרי פיזור. נכון? והשונות שלה, כתבתי, זאת השונות שלה, זה שונות חלקי N. זאת השונות של התפלגות הדגימה. אני יכול לתת לה גם סימון, אני משתדל לא להעמיס עליכם בסימונים, משתדל. שונות חלקי N. מה זה בעצם אומר? שהשונות של סדרת הממוצעים היא השונות של האוכלוסייה חלקי N, חלקי גודל המדגם. אז כך, אם הייתי עושה כל פעם מדגם בגודל נבדק אחד, נכון? סדרת הממוצעים הייתה כמו סדרת האוכלוסייה, כי זה אין סוף פעמים לדגום את הנבדקים, זה היה אותו דבר, זה היה אותה שונות. אבל אם אני דוגם מדגם נניח בגודל 100, או מדגם גדול יחסית, אז מה קורה? אז סדרת הממוצעים באופן יחסי להתפלגות של האוכלוסייה היא מה? יותר צרה. איך? נכון. יש לה שונות יותר קטנה. ולמה? כי מן הסתם, כשאני לוקח מדגם, ככל שהמדגם יותר גדול, אז אני מצפה שהממוצעים שאני אקבל באופן תיאורטי, יהיו קרובים זה לזה ויהיו קרובים ל... איך קרובים לתוחלת? נכון. מסביב לתוחלת, יפה, בדיוק. נכון. מה? לא, לא במדגם. אני אומר באופן תיאורטי, אני אצפה לשונות, אם המדגם הוא גדול, אני אצפה פה לשונות קטנה. כי באופן תיאורטי, הממוצעים של המדגמים, של אין ספור מדגמים, יהיו קרובים זה לזה. אוקיי? עכשיו, אז זה כשהאוכלוסייה מתפלגת נורמלית. ו-
יש לנו עוד, אני קורא לזה סוג מסוים, לא הקלה, אבל איזשהו סוג של תנאי שמאפשר לנו, למה כל זה סיפור? כי למעשה בסך כל הסטטיסטיקה יודעת בינתיים, במה שאתם יודעים לעבוד עם התפלגות נורמלית, אז זה נוח לה. אז היא מנסה לארגן ככה שהכל יסתדר לפי ההתפלגות הנורמלית. יש עוד איזשהו תנאי שאומר את הדבר הבא, שככל שהמדגם באופן עקרוני גדול יותר, סדרת הממוצעים שואפת להתפלגות נורמלית, בלי קשר לצורת ההתפלגות של המשתנה המקורי. כלומר, לא משנה נניח אם פה יש התפלגות נורמלית או לא, לא רלוונטי, once המדגם שלי הוא יחסית גדול, כשהמדגם שלי הוא גדול, סדרת המוצאים תהיה נורמלית. תתקרב להיות נורמלית. הצורה שלה תתקרב להיות נורמלית. באופן יישומי מספיק שהמדגם הוא מעל 30, שווה גדול שווה 30, ללא קשור צורת ההתפלגות של X, סדרת המוצאים מתפלגת נורמלית. במילים אחרות, מה שאני רוצה לבוא ולהגיד זה שאני אוכל לעשות איזושהי עבודה על הערכת הממוצע מהרגע שאני אדע שהוא משתנה, שהוא מתפלג נורמלית. בין אם זה שהאוכלוסייה היא נורמלית או בין אם זה שהמדגם גדול. בעיקרון, הרבה פעמים עדיף, ואתם לכן תראו במחקרים, תמיד שהמדגמים הם מעל 30, לא תראו מחקרים עם העסקה סטטיסטית שמדגמים הם מתחת ל-30, זה נדיר. לא שאומר שאין, זה נדיר, אוקיי? בשביל להשתמש, כי אנחנו לומדים עכשיו את השיעור הראשון בהעסקה סטטיסטית, הרבה מהמחקרים דורשים שהגודל המדגם יהיה מעל 30, מסוג מסוים של... אז אפשר לומר שהממוצע הוא כאילו מתפלג נורמלית, זה כמו... שאני יכול להעריך למשל בקובייה, כשאני זורק קובייה אני יודע שהסיכוי לכל פאה היא 60. עכשיו, מהרגע שהמדגם של 30 אתה יודע שהממוצע שיש לך ביד הוא בא מהתפלגות נורמלית. זה בעצם מה שנותן לך, ואז אתה יכול לעשות איתו כל מיני עבודות, הערכות סיכויים וכן הלאה. כן. אני אפספס משהו, ה-30... 30 גודל המדגם, זה קטן. 30? אני לא מבין 30 מה? 30 נבדקים. אין, זה גודל מדגם, 30 נבדקים. לא משנה מה גודל האוכלוסייה, נכון. בדיוק, לא משנה מה גודל האוכלוסייה. איך זה יכול להיות? אתה רואה, זה יכול להיות. למתמטיקה יש כל מיני דרכים משלה קסומות. גם אתה אולי תלוי מה האחוז של המדגם. זה שאני לא מבין, כי אם אתה עושה מדגם של בחירות בכלל אוכלוסייה, זה שונה אם אתה עושה מדגם מתוך קבוצה. נכון. אם אתה עושה מתוך הכיתה, 30, לא יודע, זה ההיגיון שלי. נכון, נכון. זה נשמע, אני מסכים, שמי ששומע זה פעם נשמע מאוד מאוד מוזר. בסך הכל 30, האם זה מספיק בשביל שאני אעריך שההתפלגות היא נורמלית? תזכור. אני מדבר על כך שהממוצע של המדגם תהיה לו התפלגות נורמלית. כלומר, שאני אוכל להגיד שזה פעמון. תראו, אני לפעמים, כשאני מלמדים את זה בתואר ראשון, אני אפילו מראה שכבר כשאני לוקח שניים או שלושה אנשים, מתחילה גבנוניות. מתחילה גבנוניות של ערכי הממוצע. כלומר, אם אתה עושה על פי חוקי ההסתברות ורואה איזה ערכי ממוצעים יכולים להיות לך, מתחילה כבר עם שלושה נבדקים, מתחילה איזשהו סוג של גבנוניות. וכשזה מעל 30, שוב, אני תזכור, זאת אומרת, בהנחה וזה מדגם מקרי, והוא מייצג וכן הלאה, אני לא נכנס לעניינים, להיבטים של הדגימה, אבל בהנחה וזה מדגם מקרי טהור, צורך העניין, נניח יש לך את כל נתוני האוכלוסייה, ואתה שולף, כמו שאתה שולף במפעל הפיס, אתה שולף נבדקים, מדגימה מקרית טהורה, אקראית, אז באופן עקרוני, הממוצע של כזה מדגם הוא משתנה נורמלי. מבחינת הקונספט הוא משתנה נורמלי. זה מספיק בשביל, מעל 30 זה מספיק בשביל להניח שזה מאוד קרוב לנורמלית, יש גם טבלאות וגרפים, מראים איך שזה ממש מתקרב, זה מאוד שואף. זה לא מדויק נורמלית, אבל זה די שואף והפער הוא זניח מבחינת צורכי העסקה הסטטיסטית. בסדר? אוקיי, ואז את כל הסיפור הזה סיפרתי כדי שאנחנו נלמד לחשב הסתברות לקבלת ערכי ממוצעי מדגם. עכשיו, אני אגיד משהו לפני שאנחנו ניכנס לחלקים, נקרא לזה קצת יותר טכניים של החישוב. למה בכלל אכפת לי לחשב הסתברות לערכי ממוצעי מדגם? כי תזכרו, אני ארצה להסיק מכאן לכאן. אם למשל אני אמצא שיש סיכוי גבוה לקבל את הממוצע שקיבלתי, אני אוכל להגיד משהו על התוחלת. או אם יש סיכוי קטן, אולי משהו בתוחלת השתנה. אני ארצה להסיק מכאן לכאן, אני ארצה להעריך מה הגודל של התוחלת. אז מהרגע שיש לי הערכה מה הסיכוי לקבל ממוצע כזה או אחר, אני אוכל אחר כך לעשות איזושהי התייחסות לגבי התוחלת. בסדר? זו הסיבה שאני עובד איתכם כרגע ומלמד איך לחשב הסתברות של ממוצע. והחישוב הוא בעצם באמצעות העברה לציוני תקן.
אז בואו נעשה איזשהו סוג של תרגיל, שתראו שמבחינה הטכנית זה לא מאוד מאוד שונה. כן? דרך אגב, מבחינת הנוסחה זה פשוט יהיה בצורה הזאת, x גג פחות המיו חלקי, למי שזה לא ברור מה כתוב כאן, אני ארשום את זה ככה. x גג פחות מיו חלקי, אנחנו צריכים בעצם שורש של השונות חלקי n, כי זאת השונות של סדרת הממוצעים. נכון, שונות חלקי n. נכון? אמרנו שזאת השונות של סדרת הממוצעים. אז אני צריך לעשות לזה, כמו כל ציון תקן, אני צריך לעשות לזה שורש, ואז מבחינה מתמטית אפשר להוציא מפה את השורש, כי זה יש ריבוע ושורש, אז זה מתבטל, נשאר שורש רק אחרי המכנה, על המכנה. זה לא משנה, תרשימו מה שנוח לכם, זה לא... זה אותו רעיון. אוקיי. ככה. התפלגות ימי חופשה עומדים לרשות העובדים ברשות מקומית גדולה, היא נורמלית, עם תוחלת 30 וסטיית תקן 5. כלומר, ה-X שלנו זה ימי חופש שעומדים לרשות, היא נורמלית, מתפלג נורמלית, תוחלת 30, וסטיית תקן 5, כלומר השונות היא 5 בריבוע. מיו שווה 30, וסטיית התקן שווה 5. עכשיו, דוגמים באופן מקרי 9 עובדים. לקחתי באופן מקרי, דגמתי מתוך האוכלוסייה הזאת 9 עובדים. אפשרי, נכון? מה הסיכוי, מה ההסתברות שממוצע ימי החופש העומדים לרשותם יהיה גדול מ-33? סעיף א', n שווה 9. דגמתי 9 עובדים. ואני שואל, מה ההסתברות ש-X גג גדול מ-33? אוקיי? עכשיו. מכיוון שידוע לי שהמשתנה עצמו הוא נורמלי, אז בהכרח גם ממוצע של המדגם הוא מה? מה צורת ההתפלגות שלו נורמלית? אני מטפל בו כמו שטיפלתי קודם משתנה נורמלי, אין שום הבדל. הממוצע הוא משתנה נורמלי, יפה. אם ככה, okay. זאת ההתפלגות של הממוצע. x גג, למי שאוהב את הרישום, או לא, או לא, אם לא, לא אוהב אז שלא ירשום, מתפלג נורמלית, עם תוחלת 30, ועם השונות זה בעצם 5 בריבוע חלקי 9. תוחלת 30, והשונות 5 בריבוע חלקי 9. השונות זה 5 בריבוע, סיגמה, סיגמה בריבוע חלקי 9. אותו דבר. מבחינה טכנית זה לא מסובך, כי פשוט רק מחלקים ב-N בסך הכל. N פה, מבחינה טכנית זה לא מאוד קשה. 30. יפה. אז איך נמצא מה ההסתברות ש-X גג מעל 33? נעשה את זה יחד, זה לא כל כך מסובך. אנחנו לא אמורים לעשות את החלקי 9 רק שזה גדול מ-30? לא, לא. כתוב ככה. או שההתפלגות היא נורמלית, לא, צריך לעשות בכל קטע, בכל מקרה, גם פה וגם פה. אם האוכלוסייה היא נורמלית, אז גם ה-X גג הוא נורמלי. אם האוכלוסייה אינה נורמלית, מספיק שיש לי 30 כדי שה-X גג יהיה נורמלי. זה בעצם מה הסיכום של חלק התיאורטי שדיברתי קודם. אוקיי? אז בואו נמצא.
בואו תעשו את זה יחד, בואו נעשה את זה יחד. נמצא את ציון התקן של 33, נכון? אנחנו צריכים למצוא מה ההסתברות ש-X גג 133. 33 הוא כאן, נכון? נכון? ואני מבקש את ההסתברות. איך נמצא את זה? 33 פחות 9. נעשה Z של ה-X גג, זה 33 פחות מה? 30. פחות 30, חלקי מה? 5. למה 5? אוקיי, עשית כבר לפי הנוסחה. בסדר, חלקי 5, חלקי שורש 9. אפשר לעשות את זה ככה, או שורש של 5 בריבוע חלקי 9, אותו דבר. אוקיי, בואו נמצא. תחשבו בבקשה. כמה? 1.66. אפס נקודה אפס? אפס אחת. וואה, יש לנו תוצאות שונות. מה? אוקיי, בואו נלך, כל אחד יכול לעשות איך שנוח, בואו נעשה את זה ככה, אוקיי? אפשר לעשות כמה דברים. 3 חלקי 5 חלקי 3, נכון? 3 חלקי 5 שלישיות. 5 שלישים. א', אפשר לשים את ה... מן הסתם, לעלות. את המחנה של המחנה לעלות למעלה, זה מה שצריך לעשות כשלומדים את המתמטיקה. אפשר גם לחלק 5 חלקי 3, ואז לעשות 3 חלקי זה, זה גם אפשרי. מה שנוח לכם. זה 3 חלקי 5 שלישים. איך? אני לא אמרתי שלא. אני רק אומר ש... באופן עקרוני, ברגע שמחלקים בשבר, אז המכנה של המכנה עולה למעלה. זה כמו ליפול או הפכי. ככה זה פחות... תעשו את זה פשוט במחשבון. לא, בסדר. אוקיי. 9 חלקי 5 בעצם, זה 1.8. 1.45. 1.8. ציון התקן הוא 1.8. אם זה X גג וזה ציון התקן, אז זה 1.8. יפה. אז מה ההסתברות? בואו, חלצו מהטבלה, יש לכם את הטבלאות מול העיניים. אני לא אפתח את זה עכשיו. זה 1.8. כמה זה יוצא? 0.0353. מה 0.0? כי 5 חלקי 3 יוצא 1.666. נכון. ואז 3 חלקי 1.666 יוצא 0.0. אז כנראה לוחצת נכון. 3 חלקי 1.6, איך יכול לצאת 0? זה מספר שיותר. אז זה כנראה שאת לוחצת איפשהו, כנראה שהלחיצה איפשהו, אני לא יודע בדיוק מה עושה. 3 לחלק 1.67. לא, לא, כנראה משהו בלחיצה, אולי לחץ, תפוך, לא יודע. אוקיי, 0.0359. כלומר, ההסתברות פה 0.0359. אפילו שטח הרבה יותר קטן ממה שאני סרטטתי חזותית. עכשיו, כלומר, כשהתוחלת 30 וסטיית תקן 5, כן? כבר אם אני דוגם 9 אנשים, הסיכוי שהממוצע יהיה 133 הוא מאוד קטן, בעצם 3.5%, 0.0359, זאת ההסתברות. סעיף ב', כיצד תשתנה התשובה לסעיף א' אם המדגם היה בין 16 עובדים? מה היה משתנה? יכול שוב להסביר איך הגעת ל-0.0353? לפי הטבלה, שה-Z הוא 1.8. אז זה 0.14. 1.8. זה. ציון התקן הוא 1.8.
ציון התקן הוא 1.8. נכון. נכון, לא, הוא מתקרב יותר לקצה. יותר נמוך. בואו. כיצד תשתנה התשובה לסעיף א', המדגם עם 16 עובדים? מה אמרתי קודם? ככל שהמדגם יותר גדול, מן הסתם, הממוצעים יהיו יותר קרובים זה לזה. אז אותו ערך 33 באופן יחסי יותר רחוק. בואו נעשה את החישוב, וזה אנחנו נצא להפסקה, כי אתם באמת סחבנו הרבה, אחר כך אנחנו נתרגל את זה עוד קצת גם. כיצד תשתנה התשובה לסעיף א', אם המדגם היה בין 16 עובדים? אם ה-N הוא 16, אז מה זה בעצם, איפה זה משנה לנו? איפה זה משנה לנו בחישוב? רק במקום 9. בעצם יש לנו עכשיו, כן? Z של X גג הוא 33 פחות 30 חלקי 5 חלקי הפעם שורש 16. נכון? במקום שורש 9 פה, שורש 16. נכון? כמה זה יוצא? השורש 16 זה 4. 4 עולה למעלה, זה 4 כפול 3 זה 12. 12 חלקי 5, זה יוצא 2.4. פי שזה גדול מ-2.4, זה כמה? 82. זה פחות מאחוז. נכון? כלומר, הסיכוי לאותו ערך הולך ופוחת. ואם הייתי לוקח לא מדגם של 16, סליחה, רגע, אני חכה שאתם תגמרו לרשום, סליחה. הסיכוי מה? הולך ופוחת. ואם אתה לוקח מדגם 16 של 160, ברור לכם שזה היה כמעט שואף לאפס. כי למה? מה קורה? איפה נמצאת ההתפלגות של n שווה 16? איך היא נראית? היא גם נראית נורמלית, אבל מה ההבדל בינה לבין השחור? היא צריכה להיראות עכשיו מן דבר כזה. ככה. ההתפלגות יותר צרה. זה ההתפלגות של n שווה 16. ושבשחור זה היה ההתפלגות של n שווה 9. ככל שה-n יותר גדול, ההתפלגות הנורמלית יותר צרה, ואז השטח מעל אותה נקודה 33, השטח כעת הוא 0.0082, יותר קטן. התפלגות יותר צרה, שטח יותר קטן. כלומר, יש סיכוי קטן לקבל x גג רחוק, אנחנו נתרגל את זה עוד. עמוד 38, יש שם התפלגות ציונים בקורס בסיסי באנגלית. כדי שלא צריך 38. עמוד 38, אנחנו עכשיו עושים דוגמה נוספת. התפלגות ציונים בקורס בסיסי באנגלית היא נורמלית עם תוחלת 75 וסטיית תקן 10. X ציון באנגלית מתפלג נורמלית עם תוחלת 75. וסטיית תקן 10. מיו שווה 75, סיגמה שווה 10. זה א' גם 38? כן, עמוד 38. ב', סליחה. ב'. חשבתי שזה ברור. 38, אוקיי. Okay. Okay. נכון? ואנחנו פתרנו את זה בשבוע שעבר. פתרנו שם מספר סעיפים. כן. אחד, היה שם סעיף ב', עמוד 38, שאלה ב', היה לנו שם את סעיף 2, מה הייתה התשובה של בית 2? בית 2 זה היה מה ההסתברות שתלמיד, תלמיד מעל 85, נכון? מה ההסתברות שתלמיד מסוים מעל 85? לפגוש תלמיד שקיבל מעל 85? עשינו את זה, אני רק רק מחזיר את הנתון כי אני רוצה רק להשוות איתו משהו. אוקיי? ההסתברות ש-X מעל 85, כמה קיבלנו? 0.1587. שווה ל-0.1587. עזרנו את זה, עשינו את זה ככה, נכון, אם זה 75, אז פה 85, ואמרנו ההסתברות היא 0.1587. זה השאלה ב', סעיף 2, אלו הנתונים, אוקיי?
עכשיו אני אנסח, על זה סעיף נוסף. אני לא אוהב שזה ככה. שנייה. נפתח את החומר הזה. הנה, זה פה, אוקיי? בסדר. עכשיו, אני אנסח שאלה אחרת לזה, אוקיי? נניח ודגמנו מאותה קבוצה, תלמידים, מאותה אוכלוסייה, דגמנו 25 תלמידים, ומוסיף סעיף, נניח ודגמנו 25 תלמידים, מה ההסתברות שהממוצע שלהם יהיה מעל 85? נוסיף לכם סעיף 6, אוקיי? נדגמו. באופן מקרי, 25 תלמידים, מה הסיכוי שהממוצע שלהם מעל 85? מה ההסתברות שהממוצע שלהם מעל 85? אוקיי. מכיוון שזאת התפלגות נורמלית, אז גם הממוצע של 25 תלמידים הוא משתנה נורמלי, אוקיי? ואז X גג מתפלג נורמלית, עם איזה תוחלת? עם תוחלת 75 ועם שונות 10 בריבוע חלקי 25. שיהיה ברור מה שכתבתי, שאם האוכלוסייה, אם ההתפלגות של הציונים היא נורמלית, אז גם הממוצע של 25 תלמידים, שנדגמו באופן מקרי כמובן, הוא גם משתנה נורמלי. עם אותה תוחלת, אבל עם שונות שהיא 10 בריבוע חלקי 25. ואז זה מה שאנחנו מחפשים, מה ההסתברות ש-X גג מעל 85. בואו נחשב את ציון התקן. מהו ציון התקן? 85 פחות 75 חלקי 10 חלקי שורש של 25. אתם רואים, השורשים תמיד יוצאים טובים. כמה זה שורש 25? 5. 5, נכון. ואז 5 עולה למעלה. מה? 5. כמה זה יוצא? 5 כפול 10, אז זה 50 חלקי 10. ציון התקן יוצא 5. מה עושים? צריך ההסתברות שציון תקן מעל 5. איך נמצא את זה? חיבור? לא, ממש לא חיבור. גם לא חיסור. איפה זה ציון תקן מעל 5? טבלה אחרת. בואו נפתח את הטבלה, לא טבלה, צריך לשים טבלה אחרת, אתם תגידו לי. זאת הטבלה. אפס. יפה. נכון, אפס. למה? כי כבר מעל 4 זה שואף לאפס. זה השטח מצד ימין הרי, נכון? כבר מעל 4 זה שואף לאפס. 4.09 זה 4 אפסים. 4 אפסים 2. זאת אומרת, מעל 5, שציון תקן מעל 5, זה שואף לאפס. זה לא אפס. מבחינה תיאורטית זה לעולם לא יהיה אפס. אבל מרמה של 4 מקומות, 5 מקומות אחרי הנקודה, אין לנו תוצאה, אין לנו מספר. ולכן, האם ברור לכולם למה זה שואף לאפס? לפני שנמשיך הלאה למשמעות. כן? ברור?
כלומר, ההסתברות להיות רחוק 5 סטיות תקן מהמרכז. מה זה הסתברות Z שווה 5? זה הסיכוי של תוצאה מסוימת להיות רחוקה 5 סטיות תקן מהמרכז. בהתפלגות נורמלית הסיכוי הזה שואף ל-0. רוב הסיכויים, כאילו הסיכויים הסבירים שהם עד לאחוז נמצאים במרחק של 2 סטיות תקן מהמרכז. כבר כשעוברים ל-3 זה הופך להיות מספר מאוד קטן, 4 זה עוד יותר קטן ו-5 שואף ל-0. שואף ל-0, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר לגבי ענייננו ולגבי השאלה? מה זה אומר בעצם? זה אומר שההסתברות שהממוצע של אותם 80, של אותם 25 תלמידים יהיה מעל 85, הוא שואף ל-0. שואף ל-0. אז שימו לב, כשדובר בנבדק בודד, זה היה כמעט 16%. בכוונה לא שם את הסתברות. עכשיו, אם אני שם את זה, זה בעצם התפלגות שבה n שווה 1, כי זה נבדק 1. אבל מה קורה להתפלגות שבה n שווה 25, איך היא נראית? היא נראית ככה. נניח, אפילו יותר חריג מזה. כלומר, ואז השטח פה מעל 85, הוא שואף ל-0. עוד פעם? זה היה הפעמון כאשר n שווה 1. מה הסתברות לפגוש בן אדם אחד? כאילו, מדגם בגודל 1. עכשיו, כשאני מדבר על מדגם בגודל 25, אז בעצם מה הסתברות שהממוצע יהיה מעל 85? ההתפלגות הנורמלית, זה עדיין התפלגות נורמלית, אבל היא מאוד מאוד צרה, כך שההסתברות לקבל מעל ערך 85 היא שואפת ל-0. עכשיו, אחרי שהבנו מה שעשינו עד עכשיו, מעבר לדיבור התיאורטי שהיה בהתחלת הדברים, זה תרגלנו. עכשיו נראה איך אנחנו נשתמש בזה לצרכים של הסקה סטטיסטית. רציתי לעשות עוד אחד תרגול, זה רק היה תרגול. מבחינתי זה סוג מסוים של תרגול כדי להבין איך מחשבים הסתברות של ממוצע. בהמשך, אנחנו נעשה את זה, אני אשתמש בנושא של הסתברות לממוצע כדי להעריך משהו לגבי התוחלת. כדי להגיד מה קרה או אם קרה משהו מסוים לתוחלת. אז ככה. בסדר, זו הייתה רק דוגמה נוספת כדי לתרגל עוד פעם את העניין. זו הייתה רק דוגמה, כאילו לעשות עוד תרגול אחד. עכשיו נעבור ללמוד משהו חדש. תעברו בבקשה לעמוד 40. באופן עקרוני בהסקה הסטטיסטית יש לנו שני נושאים עיקריים. האחד מהם נקרא עמידה, והנושא הבא שאותו אנחנו נלמד רק בשבוע הבא נקרא בדיקת השערות, בעמוד 41. זה נושא בפני עצמו, זה יהיה בשבוע הבא, בדיקת השערות. היום אנחנו נתעסק בנושא של עמידה, לאמוד, להעריך, אוקיי? ובעצם זה תחום, או פרק, נושא מרכזי, זה כללי, סליחה, שעוסק בערכת הגודל של פרמטר באמצעות הסטטיסטיק. כלומר, אני רוצה ללמוד משהו על התוחלת מתוך הממוצע. עכשיו, מן הסתם, אני כרגע עכשיו לא מפתח איתכם את הנוסחה, תכף נגיד למה מה הגענו. אחד מהנושאים שקשור לאחת התחום נקרא רווח סמך. מה זאת אומרת רווח סמך? זאת אומרת שאני עומד באלף, to estimate, את הפרמטר באמצעות תחום שבו בסבירות גבוהה עשוי להימצא הפרמטר. כלומר, אני לוקח את הוצאת המדגם, נוצא את הוצאת המדגם, ואני באמצעות התיאוריה שיש לי יוצר, בונה איזה הם שתי נקודות, לוקח את נקודת המדגם X כאן, ומגיע לשתי נקודות שביניהם בסבירות גבוהה נמצא הפרמטר. זה נקרא רווח סמך. זה נקרא לזה סוג מסוים של עמידה, של עומדן. עכשיו, להסתברות הגבוהה אנחנו קוראים גם רמת ביטחון, מסמנים אותה בסימון של 1 מינוס אלפא, יש לזה סיבה, לכן אני משאיר את זה ככה, 1 מינוס אלפא, ולרוב היא תהיה איזשהו ערך מעל 90% או ערך גבוה, כי זה מדבר על כך שהסתברות גבוהה.
אני לא אבנה תחום שבו רק בהסתברות של 40%, כי 40% לא ייתן. אני רוצה לבנות תחום שבו בסבירות גבוהה יימצא הפרמטר, זאת אומרת צריך מספר גבוה, 80%, 90%, 95%, 98%, לא יהיה מספר קטן. עכשיו, X גג הוא ממוצע של מדגם, אני יוצר באמצעותו שתי נקודות שביניהן בסבירות גבוהה יימצא אותו פרמטר. זאת אומרת, הפרמטר הוא נמצא איפשהו כאן, לא יודע איפה. מיו. המיו? אני לא יודע איפה, אבל נעשה אותו בכחול. את יודעת מה? המיו נמצא איפשהו כאן, לא יודע, באחד המקומות האלו. הוא בין שתי הנקודות, הסיכוי שהוא יימצא כאן, מיו זה תוחלת, נכון, זה פרמטר. תוחלת היא פרמטר. זה הגדרנו קודם בתחילת השיעור. תוחלת היא פרמטר, X גג הוא ממוצע מדגם. אני יוצר איזשהו תחום, ואני אומר שהתחום הזה מאפשר לי לדעת, כן, בסיכוי גבוה שהפרמטר נמצא איפשהו בין שתי הנקודות. אוקיי? אני לא יודע איפה הפרמטר, אם הייתי יודע לא הייתי צריך להסיק. אם הייתי יודע שהפרמטר הוא 8, אין לי צורך להסיק. אני לא יודע איפה, לא יודע מה הערכו של הפרמטר, אבל אני משתמש בתוצאת המדגם, ב-X גג, ובונה איזשהו תחום שסביר להניח שהפרמטר נמצא בתוכו. אוקיי. את החלק של איך הגענו מן הסתם, לרווח סמך לתוחלת, אותה נוסחת חישוב, מן הסתם אני לא אפתח לכם כי זה דתי מיותר, אבל אנחנו מגיעים לאיזושהי נוסחה שבאמצעותה אנחנו יכולים לבנות רווח סמך לתוחלת. כלומר, להעריך איפה תימצא התוחלת. Okay? וזאת הנוסחה, X גג פלוס מינוס, כרגע מקריא את הנוסחה, ציון התקן Z של חצי מהאלפא, על פי ההגדרה של מה שכתבתי פה אלפא, כפול סטיית התקן חלקי שורש n. זאת נוסחה. ולמה פלוס מינוס? כדי להגיע לתחום. כדי להגיע לתחום אני צריך לקחת מה-X גג פלוס פעם אחת ולהגיע פעם אחת מינוס. ואז באמצעות זה להגיע לתחום. למרות שה-X גג חיובי. נכון, אבל אני רוצה איזשהו תחום, אני מן הסתם בונה את התחום על סמך ה-X גג. כן, כן, כן. בואו אנחנו נתרגל את זה בכמה, דוגמאות, מקווה שלפחות אחת, יש פה לפחות אחת, יותר גם. אז ככה. אולי הייתי צריך להקדים ולהגיד משהו שלדעתי, אולי זה משהו לא ברור. מה שעשינו עד עכשיו מבחינת התרגול, הייתה ידועה לנו התוחלת וחשבנו הסתברות לממוצע. אבל המצב בפועל הוא שזה לא קיים ככה, אני לא יודע מה התוחלת. יש לי רק ביד תוצאת מדגם, נכון? אין לי תוחלת כבר. ואני על בסיס, תכף תראו, תהליך החישוב הזה, אני יכול להעריך מה צריכה להיות התוחלת. אוקיי? אולי זה לא היה ברור בתחילת הדברים. כשאני מדבר על לאמוד, אני רוצה בעצם באמצעות תוצאת המדגם שכאן, אני לא יודע מה התוחלת, תוחלת היא נעלם. אין לי מושג מהי. לקחתי מדגם, קיבלתי תוצאה, אוקיי? אני רוצה באמצעות המדגם להעריך איפה נמצא תוחלת, כמה היא צריכה להיות. אני לא יכול לדעת אותה במדויק, אם הייתי יודע במדויק, לא הייתה צורך בהסקה, כי הייתי יודע בדיוק כמה היא שווה. אבל אני רוצה איזשהו תחום, אזור, שבו סביר שהיא נמצאת. אוקיי? ולכן, זה בעצם הרצון שלי, כן, להגיע לכזה תחום, מתבטא, הוא מיושם באמצעות הנוסחה הזאת. הנוסחה הזאת מאפשרת לי להגיע למשהו כזה. איך הגענו לנוסחה, לטעמי זה פחות חשוב, אני לא... זה בנוי דרך אגב על התפלגות הדגימה. כמו שאנחנו לא מתעסקים בשיעור מורכב הזה, אז לכן אני לא נכנס עם זה יותר מדי לעומק. אוקיי? אז בואו נראה איך זה בעצם מתבטא בפועל. למשל, בארגון שנמצא בתהליך הטמעה של תוכנה חדשה לניהול תיקי לקוחות, הם יכולים לאמוד את תוחלת הזמן הנדרש לעובד להשקיע בלמידת תוכנה עד שהוא משתמש בה באופן שוטף. אוקיי, עושים איזשהו תהליך,
מכניסים איזשהו כלי חדש, ורוצים לראות האם זה, כמה זמן בעצם דרוש לעובד בשביל להיכנס. מן הסתם, לא מדובר בארגון שיש בו ארבעה עובדים, בשביל זה לא צורך של העסקה סטטיסטית, פשוט עושים זה ועובדים, ומה שקורה קורה, אלא מדובר על תהליך שבו ארגון שהוא גדול, ורוצים לעשות איזושהי הערכה מעבר ל3-4 אנשים. לשם כך, נדגמו באופן מקרי 36 עובדים מהארגון, והתכוון ממוצע של 10 שעות. כן? כמו כן, אני ידוע שסטיית הטקס, שתהליכי למידת תוכנה, היא 3 שעות. לא חשוב לדעת כמה עובדים יש. בארגון? לא. כי once זה מעל 30, אז ה-X גג הוא נורמלי. בסדר, לא נורא, זה בסדר, נכון. אני מסכים שזה נוגד את האינטואיציה. איך אני יכול להסיק עם 30 על 5,000? נכון. טוב, אני מסכים, זה לא כך נשמע אינטואיטיבי. אבל מה שחשוב להבין, שברגע שזה מעל 30 והדגימה היא דגימה טובה, אז המשתנה שלי, הממוצע, הוא מתפלג נורמלי, ואני יכול לעשות כל מיני תהליכים, פשוט פעם, עם הסתברות כזאת או אחרת, ראיתם, בדוגמה שעשיתי אתכם כבר עם 25 תלמידים, לקבל שהממוצע הוא מעל ערך מסוים, שהיה 15% כבר הולך להיות מאוד קטן. זאת אומרת, השונות הופכת להיות מאוד קטנה, וזה כן מאפשר לי לקבל, לעשות עסקה. 25 זה מאפשר? אמרנו 30. בסדר. אוקיי. בואו נבנה רווח סמך ברמת ביטחון של 95% לתוחלת זמן הלמידה. אוקיי. אז מה אנחנו צריכים? בואו נראה מה יש לנו. ידוע לי ככה. יש לי מדגם בגודל 36, נכון? יש לי X גג שהוא כמה? 10 שעות, נכון? 10 שעות. יש לי סטיית תקן. 3. ומה עוד? כל מה שאני צריך באופן עקרוני מסוים, X גג, סטיית תקן, זה התקן ו-N, ציון התקן של האלפא, אז ככה, רגע. באיזה רמת סמך ביקשתי? ביקשתי ברמת ביטחון או רמת סמך של 95%, נכון? זאת אומרת, 1 מינוס אלפא הוא 0.95. למה 1 מינוס אלפא? כי כך הגדרתי שרמת הביטחון למעלה, תסתכלי בדף, פה, רמת הביטחון מוגדרת להיות 1 מינוס אלפא. כך זה מוגדר, אוקיי? יפה. עכשיו, בואו קודם כל נחשב, אחר כך אני אגיד משהו לגבי המשמעות של האלפא, בסדר? אם 1 מינוס אלפא 0.95, כמה היא אלפא? אלפא 0.05, נכון? אוקיי? נכון? יפה. עכשיו, לא? המינוס עובר לפה. מינוס אלפא שווה למינוס 0.05, אז בסדר? אלפא הסתברות לעולם לא תהיה מינוס. בסדר? זה חלק משם. אוקיי? עכשיו, אני צריך את ציון התקן של חצי אלפא. נכון? אז על איזה ציון תקן אני צריך? ציון תקן של כמה? Z של 0.025, נכון? יפה. בואו תסתכלו בטבלה. עוד פעם, סליחה, למה חצי אלפא? למה חצי אלפא? ככה זה על פי הנוסחה. לא ניכנס כרגע, זאת הנוסחה. זה, איך הגעתי לפיתוח של הנוסחה? אני חסכתי מכם. אז תמיד אני צריכה לעשות, לקחת חצי מעל. נכון. בנושא של רווח סמך, כן. בנושא של הרווח סמך, כן. נכון, אפילו בדיוק. 1.96 בדיוק, זה אפילו לא קרוב, זה מקרה יוצר. 1.96. שההסתברות, אני צריך את ציון התקן, שמתאים להסתברות של 2.5%. למי שעדיין לא מורגל, בואו נעשה יחד, אני צריך את 0.025, זה. 9.6. זה הערך שאני צריך, ואז 1.96. בסדר. 1.96. בסדר, על פי הטבלה.
אפס, ההסתברות 0.025. אוקיי. בואו נציב, יש לנו פה את הנוסחה למעלה, אז מה צריך להציב? 10, נכון, פלוס מינוס, 1.96, נכון, כפול, סטיית התקן 3, חלקי, שורש 36, נכון? סטיית התקן חלקי שורש של n. שורש 36 ברוב המקרים זה 6, כי זה לא כפול, זה ציון התקן, את צודקת, זה ציון התקן של חצי אלפא, את צודקת. למה לא כותבים כפול? כי עשית פה סימן בלי לכתוב. זה בעצם אותה, זה אותו מושג. זה מושג אחד. זה מושג אחד, זה כמו X, תקראי לו, נכון? זה מושג אחד, אבל זה רק בא ואומר שזה ציון התקן של חצי אלפא. בסדר? ציון התקן של חצי אלפא, אוקיי? בסדר? זה מושג אחד. ושלוש חלקי שש, זה מן הסתם שש, שלוש חלקי שש זה חצי, נכון? חצי? ואז עשר פלוס מינוס 1.96 כפול 0.5. שלוש חלקי שש זה חצי, בסדר? ואז עשר פלוס מינוס, סליחה. כמה זה חצי מ-1.96? 0.98. כן? 98. נכון? בינתיים, מבחינת החישוב. עכשיו. נכון. עכשיו, תראו איך אני רושם. המיון נמצא בין 10.98 ל-9.02. כן, תרשמו ככה, אחר כך אני אסביר במילים, בסדר? זה מבחינתי, כך נהוג לרשום את התשובה מבחינה מתמטית, אוקיי? נכון, כי כך בנינו אותו. עשינו 10 פלוס מינוס. לא, כאילו זה נותן את ה... ברור, כי זה המרכז. כמו שציירתי פה, בעצם עשיתי x גג פלוס משהו, x גג מינוס משהו, אז ברור, זה ועוד זה, הממוצע שלהם יהיה x גג. תמיד זה יהיה. אלו הם שתי הנקודות שהראיתי קודם, A ו-B. אלו הם שתי הנקודות. ומה בעצם התשובה הזאת נותנת לי, מה היא מספקת לי, איזה מידע? מה שזה אומר, שבסבירות גבוהה, כלומר, בסבירות או ברמת ביטחון של 95%, אני חוזר, ברמת ביטחון של 95%, תוחלת זמן הלמידה, נכון? תימצא בין מה? בין 9 ל-11. הגלתי, בסדר? תוחלת זמן הלמידה, תימצא בין 9 ל-11. עכשיו, תראו. זה עכשיו מסביר משהו. אוקיי, למה לא 100%? אם את תרצי 100%, אם תשים, כי את לעולם לא תדעי 100%, כי אם תדעי את 100%, אם תדעי בוודאות של 100%, אז בעצם הכל ידוע. אז אין, גם בשביל לדעת ב-100%, אתה צריכי, אם תציבי פה, בוא, אחר כך בוא נעשה את האימפליקציות שזה בנוסחה, אנחנו תכף נראה,
חכי שנייה אחת עם השאלה, אני רוצה... כן, שנייה. אני בעצם, המיו לא היה ידוע לי, נכון? קיבלתי איזשהו איקס גג, ועשיתי בעצם איקס גג, העליתי ממנו משהו, הורדתי ממנו משהו, אלו עם שתי הנקודות, A ו-B, נכון? לקחתי את תוצאת המדגם, העליתי והורדתי ממנה משהו, בערך 9 ו-11, ואני טוען שהתוחלת נמצאת בתוך הטווח הזה, ברמת ביטחון, כמובן זה לא ודאי, ברמת ביטחון גבוהה של 95%, אוקיי? עכשיו, שנייה. אם היא נמצאת בפנים ברמת ביטחון של 95%, אז מה המשמעות של אלפא? באופן הכי אינטואיטיבי. מה המשמעות של אלפא? אלפא זה 5%, מה זה אומר? שהוא לא יהיה בפנים, בדיוק, אפרופו המשלים. אלפא מייצגת, עכשיו תבינו למה, אחד מינוס אלפא, אנחנו נראה את זה גם בשיעור הבא, אוקיי? למעשה האלפא מייצגת את ההסתברות פספסתי בעמידה שלי, שהתחום שלי לא מכיל את התוחלת. אלפא, תרשמו את זה, זו נקודה חשובה. האלפא מייצגת את הסיכוי שהתחום אינו, באלף, אינו מכיל את התוחלת. במילים אחרות, זה בעצם מייצג רמת סיכון. זאת מייצג הסתברות שהעמידה שלי לא טובה, לא טובה, כן? שעשיתי שגיאה, שהיא לא מספיק טובה. אוקיי? האלפא מייצג את רמת סיכון. אחד מינוס אלפא מייצג רמת ביטחון. אנחנו נראה את זה בהמשך עוד, בעוד, בעוד, בעוד דברים. שהאלפא תמיד מייצגת איזשהו סוג של רמת סיכון. בסדר? מה מייצגת רמת ביטחון? אחד מינוס אלפא. זה כתבנו גם פה למעלה. בסדר? אוקיי? עכשיו, והיא אמרה משהו, רגע, למה לך להיות בטוח רק ב-95%? בוא תהיה בטוח ב-100%. אפילו לא 99, תמיד יכול להציב, לא? נכון. אם הייתי רוצה להציב, בוא נלך על דעתך, נלך על זה, תכף אנחנו נעשה גם 99. אם הייתי רוצה להציב, לקחת 1 מינוס אלפא שהוא 100, נכון? רגע, כמה יוצא אלפא? כמה יוצא אלפא? 0, נכון? מהו ציון התקן של 0? של 0 תיאורטי הוא אינסוף, דרך אגב. זוכרים? ההתפלגות היא אסימפטוטית, היא הולכת עד האינסוף. ההתפלגות הנורמלית היא לא נעצרת הרי. אם אני רוצה 0 מדויק, אם אני רוצה אלפא מדויקת של 0, אני צריך להגיע עד אינסוף, עד פלוס אינסוף. זוכרים משהו כזה? אמרתי ש... אז לכן, אפס מדויק לא יהיה לעולם. ואם את רוצה רמת ביטחון של 100%, אז בעצם תצטרכי ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף. האפס מגיע רק באינסוף. אז זה מיותר, אז זה לא רלוונטי. מה שכן את אומרת, אתה יכול אולי להגדיל את רמת הביטחון. בסדר, אני זה הולך איתך עם זה. מה זה פחות ומה זה יותר? השאלה כמה אתה נדרשת. 95% ביטחון, אפשר לחשב ב-99. בוא נעשה. הנה, לא עשיתי 99, כיוונתי לדעת גדולים, לא 99, הייתי קרוב. כמעט. סייף ב'. אני לא מבינה, אבל למה בכלל מראש צריך לחשב ברמת ביטחון יותר נמוכה? למה לא תמיד יש יותר רמת ביטחון? כמה הכי גבוהה? 99. ומה יקרה עם 99? יפה. אז אלפא יותר קטן, ועוד פעם זה ישאף לאינסוף. תמיד תעשי איזשהו סוג של מספר. איך? אז הנה, אז אני לא עשיתי רק 90, עשיתי 98. אני כתבתי מראש, ידעתי שתהיה סוסף, רק כתבתי 98. אפשר ללכת על 98? אפשר ללכת על 99. אבל אם תראי מה קורה ב-98, תביני גם מה יקרה ב-99. בסדר? בואו נלך על זה. בואו נעשה. מידה והיינו מעוניינים להגדיל את רמת הביטחון שלנו. כן? אם היינו מעוניינים להגדיל את רמת הביטחון 98, כיצד זה משפיע על העורף? עכשיו, לפני שנחשב, יש לכם שאלת תם. אוקיי, זו לא שאלה של הרבה. אם אנחנו רוצים להיות יותר בטוחים, מה זה ידרוש מאיתנו באופן בסיסי? אם אני רוצה רמת ביטחון יותר גבוהה, אז מה זה ישפיע? אז מה מן הסתם, איזה תחום אני צריך לקחת? יותר גדול. אני רוצה להיות יותר בטוח, שאני אצליח? אז תכף תראו, זה מה שיקרה ב-98. אם זה
בואו נעשה, בואו נעשה. בואו נעשה, בואו נעשה 98 ואז תלווינו את החוקיות. בואו נתחיל, נניח והיינו מעוניינים ברמת ביטחון 68%, אוקיי? יפה. אז אם, כי כל השאר הנתונים משארים אותו דבר בעצם. סייף בית. 1 פחות אלפא 0.98, כמה יוצא אלפא? 0.02. נכון? זה, אני צריך את ציון התקן, נכון, של 0.01. על פי הטבלה? 2.3. עוד אחד. 3.3. נכון? אני כבר רואה באצבע שלך שזה יותר, אני יודע פשוט. זה לא 2.3 בדיוק, זה 2.3. 2.33, כן. 2.33. על פי הטבלה, לכל מי ש... עוד פעם, אני צריך 0.01, אני אעשה פה את הכי קרוב, הנה זה. מה שכרגע צבעתי בירוק, זה הכי קרוב ל-0.01, כי פה זה 0.0102, ופה זה 0.299, בסדר? גם אם הייתם לוקחים את זה, זה גם בסדר. פה, לא, אמרתי פה מה זה. בסדר? אז זה 2.3, 3, 2.33. זה ציון התקן. כי אם... לא, אם האלפא 0.02, ואני צריך חצי אלפא, בסדר? אני צריך מכאן אלפא חלקי 2 0.01. אלפא חלקי 2 0.01, ואז ציון התקן הוא 2.33. עכשיו, בואו נציב ונראה מה קורה. 10+-2. נכון. 10+-2.33 כפול 3 חלקי 6, אנחנו כבר יודעים את זה, נכון? יפה. אז זה בעצם 10+-2.33 כפול 0.5, חצי מ-2.33. 10+-1.165. מי הוא נמצא בין 11.165 ל-8.835, אם לא טעיתי. נכון. כלומר, רגע, נחכה שתסיימו לרשום. תסיימו להעתיק, שנייה את התוצאה. כן. רגע, אין בעיה, שנייה. נרשום מסקנה, כאילו נרשום תשובה, ואחר כך נדבר על המשמעויות. בסדר? ברמת ביטחון של 98%, תוחלת זמן הלמידה, תימצא בין 8.8 שעות ל-11.2, זה הכי מתעגל, כן? הגלתי. כלומר, אם רציתי להיות יותר בטוח, אני משלם על כך, במרכאות, בכך שהתחום יותר רחב. הרי אני רוצה לאמוד את התוחלת. אם אני ארצה רמת ביטחון של 99, מה יקרה לתחום? עוד יותר רחב, נכון? ב-100 זה יהיה אינסוף, ממי יש אפשר לסוף, אבל זה לא ריאלי. עכשיו, לפעמים אתה יכול להחליט, אנשים עושים ומחליטים עד 99 או 99.5, זה בסדר. אבל זה תמיד יהיה איזשהו סוג של מספר מסוים, שעל פיו יחליטו. 95, 98, 99 זה החלטה. איך? יהיה את הטווח הכי קטן. זה כאילו מר, זה תחום יותר צר, אבל אתה פחות בטוח בו. כלומר, אתה רוצה לפגוע בתוחלת. השאלה, מה אתה מוכן לשלם? האם אתה רוצה להגדיל את רמת הסיכון שלך, את השגיאה, את הפספוס בעמידה, או שמה אתה רוצה יותר בטוח? יש פה איזה סוג של טרייד-אוף. נכון, שאתה רוצה, נניח, אם אתה רוצה תחום יותר צר,
רוצה להיות יותר מדויק, ולהגיד, אוקיי, זה בין 9 ל-9.5? אוקיי, אז אתה משלם על זה בכך שאתה לא לגמרי בטוח, שהביטחון שלך הוא יחסית לא מאוד גבוה. ולחילופין, אם אתה רוצה להיות מאוד בטוח, אתה רוצה להיות סיכוי יותר גבוה שזה בפנים, אתה תיקח תחום יותר רחב. זה דבר בא, על, דבר בא על חשבון דבר. ראיתם את זה מפה, מאוד פשוט. העליתי את רמת הביטחון, התחום יותר רחב. אתה אמרת, אתה רוצה, אם אני רוצה תחום יותר צר, אז זה רמת ביטחון יותר קטנה. נכון? כלומר, רמת ביטחון יותר קטנה, משמעות רמת סיכון יותר גבוהה. אני אומר, הקונבנציונלי, כמו שאמרתי, זה 95, 98, 99, לא מעבר, כך לא עשו עם 80%, זה מיותר. לא נהוג לעשות, כן. 95 נהיה יותר מדויק. כן, הוא יותר מדויק, הוא נותן תחום יותר צר, עכשיו. הוא נותן תחום יותר צר. אבל רמת סיכון יותר. עכשיו, השאלה, מה מחליטים, איזה רמת ביטחון מחליטים לקחת, זו שאלה, לא, מה אתה רוצה, זה כמו סוג של סמיכה. כלומר, אתה יכול לחסות צד אחד, ומצד אחר יהיה לך פתוח ולהפך. אני רוצה להגיד, זה כאשר כל שאר הדברים קבועים. אם למשל הייתי רוצה, או למשל הייתי מגדיל את המדגם, מה זה היה עושה לרווח? מקטין אותו. זאת אומרת, כשאני מגדיל את המדגם לצורך העניין, אם אני רוצה להיות יותר בטוח, אפרופו, אני רוצה להיות בטוח ב-99%, אולי לא אקח 36, אקח מראש 64 כדי שיצא לי טוב בשורש, כן? אז אני אקח 64, אקח מספר יותר גבוה, ואז אני אוכל גם לשמור על תחום צר וגם על רמת ביטחון גבוהה, בסדר? אבל מהרגע שזה כבר נתון, גודל המדגם, אז זה אחד בא על חשבון השני. אני רוצה יותר ביטחון, זה יתבטא ברווח יותר רחב, ולהפך, אם אני רוצה דיוק, אז זה יתבטא בכך שרמת הסיכון או רמת תגדל או רמת הביטחון תקטן. בסדר? עוד משהו אני רוצה להגיד לגבי זה, למה זה בכלל טוב? אוקיי, יש לי תחום. לפעמים זה יאפשר לי להעריך כל מיני דברים. לצורך העניין, אם אני יודע, נניח, שבסבירות גבוהה, 65% זמן, ממוצע זמן רכישת הזמן הלמידה, הוא בין 9 ל... כמו שאמרנו, בין 9 ל-11, אז אני יכול לדעת כמה שעות אני אצטרך באינסוף עם כך וכך כמות של עובדים. אני יכול לעשות את המכפלות האלו ולקבל איזשהו עומדן של גם כמה כסף זה יעלה לי. זאת אומרת, זה לא רק סתם להעריך איפה נמצאת התוחלת של פרט. כי אם אני יודע מה בממוצע על אחד, אני אוכל להכפיל את זה על 2,000 עובדים, נניח שצריכים, אני יכול להעריך כמה זמן יידרש לי שהם ילמדו, כמה כסף זה יעלה לי. לעשות איזשהו סוג של עומדן. שוב פעם, עם אפשרות של שגיאה כזאת או אחרת, זה תמיד קיים. אבל יש לי איזושהי אפשרות להעריך גם מדדים כלכליים באמצעות זה. בסדר? אבל הייתי יכולה לענות על השאלה הזאת בלי לחשב. כן, איך? לפי הזד. מה? הזד, כאילו, בנוסחה אלפא חלקי 2. את אומרת על ב' לעומת א'. כן. נכון. כי מה אתה שואל כאן? איך זה משפיע? אז הייתי יכולה בלי לחשב, להגיד לך שזה יהיה בטווח גדול. נכון, בסדר. רק בגלל זה. נכון, נכון, בדיוק. בסדר, ראינו את זה, את ראית את זה לפי הזה, ומה שרציתי זה באמת ללמוד, כתבתי כיצד זה משפיע, לא, אפילו לא ביקשתי לחשב, אנחנו חישבנו, בסדר? רק בשביל להבין את החומר, אוקיי? בסדר? אז זה למעשה הנושא של רווח סמך. סיימנו? כן, אני חושב שאנחנו בסך הכל סיימנו להיום, נראה לי, שיעורים. אני אסתכל עכשיו, אתם רוצים, אני אתן לכם את זה כבר עכשיו, וזה יחסית, יש לנו מספיק זמן, בסדר? טוב.